השיניים לוחדים את איידגר בפינה. קוטי קלארק נותן את זה עכשיו לאבדול גדי. גם אבדול גדי הזיקה שלו לא מספיק טובה, ותומס ריבנו התקפה, וזו בעיה. איידגר מאבד את זה, דוברת איבד אותו, אבל הייתה עזרה טובה. עכשיו ארבעה במתפרצת, וגוט מסיים, כדור יפה של נועם דוברת. שוב דוברת, הצד השני, גוט בפינה, וגוט מדייק. עוד אסיסט יפה של דוברת, השני ברציפות שלו. עם עלי מיטשל, והנה מיטשל עם הדנק, ואנחנו בשוויון, 53-53. שוב המטוטלת כאן נעה לכיוונה של הרצליה. דוברת למיטשל, אנד וואן, בזכותה של הקבוצה בכתום. מיטשל, דוברת למיטשל עם האליוב, ויש עבירה גם. לוין הוא מעופף, את זה אנחנו יודעים. דוברת, גוט, בומבה רוצים ממנו. הנה הבומבה של גוט, 34 נקודות לגולן גוט עם שלשה שביעית.